היי לכולם, תודה שחזרתם לעוד ולוג, איזה כיף. האמת שאני בדיוק חזרתי מהסופר, אז קניתי ככה, כאילו זה לא ממש קניות, קניתי ככה כמה דברים שהיו חסרים לי, ובא לי להראות לכם מה קניתי פה. מה קניתי בסופר עוד לא היה לנו, אבל סגר וזה. אז קודם כל טורטיות, כי מבחינתי זה מאכל לסגר, כל הסגר הקודם אני ואחותי אכלנו פיצה טורטיה כאן. לחמניות שאני מקפיאה וכל בוקר מוציאה לי אם אני רוצה לאכול ואז כאילו נשאר ממש טרי. רסק לפיצה טורטיה שלי, גבינה מגורדת שתכלס זה מה זה נוח שהם מוכרים את זה ככה, וקניתי שתיים כי היה ממש תור בגבינה וזה כבר היה מוכן ולא היה פרוסות מוכנות, אז אמרתי יאללה אני אקח עוד מגורדת ועם משהו בטוסט אני יכולה לשים את זה גם, אז כאילו זה עדיין עובד. המעדנים האלה של דנוני, אני ממש אוהבת אותם. תכלס זה המעדנים היחידים שאני אוכלת. מלפפון חמוץ, אני מקווה שזה לא נורא שאתם לא רואות אותי, אבל זה משהו לשנייה, כי זהו, זה נגמר. אוראו מצופה. תקשיבו, האוראו הזה, זה הדבר הכי טעים בעולם. ממש טעים. כמובן, קולה, יש לי פה עוד שני בקבוקים, כי עומד להיגמר לי, וזה לא טוב. וזה תמיד עובד עליי בקופה. היה 4-10, אז אמרתי יאללה, שיהיה משהו טעים לנשנש. וזהו, זה כל מה שקניתי בסופר, מלא שטויות. והיום אני הולכת להכין לי פיצה טורטיה, בוודאות. עוד לא אכלתי כלום, לא שתיתי כלום. אני אכין לי עכשיו כוס תה. כאילו איך שקמתי, הלכתי לסופר, אמרתי אני אסיים עם זה, בטח כאילו עוד אין אנשים, יחסית מודם. ואני לא אוהבת להגיע כשיש עומס, ועדיין היה אנשים, כאילו לא עמוס, אבל היה. וזהו, בואו רגע נשתה משהו ונסדר את הדברים האלה במקום. טוב, אז שתיתי כוס תה, טל יצא לעבודה, אז אני יכולה עכשיו להחליף מצעים. היום החלטתי לנוח מהסרטונים לאינסטגרם, מחר אני אמשיך לצלם סרטוני אופנה. אני רוצה לצלם עם הג'קט הזה, כל מיני לוקים, אז אני אעשה את זה מחר. וממש לפני כמה דקות הגיעה לי חבילה מאיל מקיאז', האמת שעשיתי איתם שיתוף פעולה. כבר אני אספר לכם מה בדיוק השיתוף פעולה והאם זה הצליח, אני בעצמי עוד לא יודעת. אני אגלה לכם, אבל קודם אני רוצה להחליף מצעים שככה יהיה יותר מסודר לי בעיניים, יותר נקי ופרש, ואז נפתח את החבילה ונראה מה הגיע שם. אפשר לפזר את השיער. אז המיטה רעננה וכיפית, ועכשיו אפשר לפתוח את החבילה. ואני גם אספר לכם מה בדיוק היה השיתוף פעולה. הם פנו אליי כי בעצם יש להם שירות חדש שהם נותנים, וזה להתאים גוון מייקאפ לפי שאלון שעושים באתר שלהם. זה שאלון שאת ממלא כזה לפי הגוון שלך, את צריכה להסתכל בתמונות, לבחור מה הגוון שיותר קרוב לגוון שלך. בנוסף לזה הם גם שואלים מה הכיסוי שאת אוהבת, אם זה מט, אם זה מבריק, אם זה בינוני, אם זה גבוה, אם זה קל. אז כל השאלות האלה שואלים, ועכשיו בעצם קיבלתי פה את המייקאפ, ואנחנו ננסה כמובן ביחד לראות האם הם קלעו לגוון שלי או שלא. בואו נראה. אז קודם כל זה מגיע ארוז באריזה כזו, ממש ממש יפה, ופה זה אריזה שחורה קלאסית, גם מאוד יפה. זה משהו שראוי לציין, כי אני תמיד מסתכלת על האריזות. אם האריזה לא יפה ולא כיף לפתוח אותה, זה הורס חלק מהחוויה בעיניי. אז הקופסה נפתחת פה ככה, והם שמו לי פה עוד כמה הפתעות בפנים, איזה כיף. אז בואו נראה. למען האמת שהשיתוף פעולה הזה בא לי מה זה בזמן, כי נגמר לי המייקאפ של קטריס ואני כזה מחפשת עכשיו מייקאפ חדש. אז תראו, זה המייקאפ שהתאימו לי, שכבר נבדוק האם הוא מתאים לי בגוון. אז איזה כיף, גוון שהם התאימו לי זה 0.40, וכבר ננסה אותו ביחד. או אריזה מזכוכית, האמת שהאריזה נראית
ממש יפה ויוקרתית כזו, אז כבר ננסה את זה. ובואו נראה מה עוד הגיע פה. אוקיי, אז הם הוסיפו לי פה קונסילר, איזה כיף, אני אנסה גם אותו עכשיו ביחד עם המייקאפ. שימר בצבע ורדרד כזה. בואו נפתח. אוקיי, אז הנה פתחתי אותו, הוא נראה מהמם. ניסיתי פה לשים ככה על היד, גוון ורדרד עדין. אז גם אני רוצה לנסות אותו על הפנים, לראות איך הוא יישב. האמת ששימר ורוד אין לי, אני יותר עם שימרים בצבע שמפניה כזה, אז מעניין לנסות איך זה ייראה על הפנים, השימר הזה. ושני מוצרים אחרונים, טוב, זה אודם, אדום, לפי מה שאני רואה, שתכף נפתח, ומסקרה. טוב, קודם כל, בואו נדבר על האריזה. כאילו, מה זה הדבר היפה הזה? תקשיבו, זה נראה יוקרתי ברמות, אני ממש ממש אוהבת את המעבר הזה מהאדום לשחור, ועשיתי פה סבוט שתוכלו לראות את הגוון של האודם. נתעלם מהגוגל הזה ומהבייבי שערות האלה שעוד פעם התחילו לגדול לי בכל מקום. אני כן אשים רגע פריימר, טיפה לתת קצת לחוט, לפנים. פריימר של פלורמר מהקולקציית אביב. אז ניתן לו דקה להיספג ונשים את המייקאפ שאני ממש כאילו מתרגשת לנסות. אז האריזה נראית ככה, האמת שלא ניסיתי את המייקאפ הזה ולא ניסיתי בכללי מייקאפים של אין מקיאז', אז אני לא יודעת עדיין כל כך למה לצפות. אני ביקשתי בשאלון שאמרתי לכן שיהיה כיסוי בינוני ומראה יותר טבעי, פחות מבריק וכאלה, אז כבר ננסה. הרטבתי פה ספוגית, אני ממש אוהבת את הספוגית הזו של סיגמה, ורציתי להזמין עוד מהאתר הפולני, וזהו, הם לא שולחים יותר את הספוגית הזאת, איזה טעות שלא הזמנתי כמה, היא כבר כאילו על סף כסיסה. טוב, אני אסתכל טיפה הצידה כי יש לי פה מראה. אני כבר אוהבת את הצבע. טוב, קודם כל לא צריך הרבה חומר בכלל, ותקשיבו, זה אשכרה. הגוון שלי, כאילו, תראו. אני הכי גלויה איתכן, אני לא הייתי בטוחה עד כמה זה יעבוד, ועוד אמרתי, איזה פדיחה, כאילו, אם זה לא יעבוד, ואז אני מנסה איתכן, ואז כאילו, לא נראה טוב, אבל תקשיבו, זה נראה ממש טוב, אני בהלם. תראו. כאילו, ממש נראה טוב, הגוון. גם מבחינת הכיסוי, כאילו, זה בדיוק מה שאני אוהבת, הם שואלים את זה כמו שאמרתי, ואני ממש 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 מופתעת לטובה, באמת, זה רעיון גאוני, במיוחד עכשיו בתקופת הסגר, שכאילו אי אפשר לצאת מהבית, ורוצים לקנות דברים, יש דחף, כי משעמם. טוב, כן, זה לא משהו שאני יכולה כאילו להגיד שכן, אבל לא, שזה בשטאפ, אמרתי, הכי כן, אבל הם באמת הפתיעו אותי לטובה, כאילו אתן רואות בעצמכן. יש לי לכן קישור לשאלון הזה, אם בא לכן לנסות גם, וגם בא לי לנסות קצת מהקונסילר, בואו נשים טיפה. אני שמה ממש קצת, נגיעה. קצת מתחת לעיניים, גם הגוון שלו נראה טוב, קצת יותר בהיר מהגוון של המייקאפ. טוב, אם אני כבר פה אני גם אעשה גבות. כן, וזהו, אני רגע אלך לעשות סטורי באינסטגרם, ואחרי זה נראה לי שאני אלך להכין פיצה טורטיה, איך בא לי פיצה טורטיה, ונלך להכין ביחד, כן, ולוג ביתי, סגר, עניינים, אוכל, כבר חוזרת אליכם. טוב, סיימתי לצלם עכשיו סרטון השעה 2 בצהריים, עדיין לא אכלתי כלום. כן, אני עסוקה יותר מדי בלצלם וזה וזה, ואני שוכחת לאכול, ואני עכשיו אלך לאכול. טוב, שטפתי פנים, עוד לא הכנתי אוכל, אני הולכת עוד דקה, אני מבטיחה. פשוט ראיתי שלמכונת כביסה נשאר 20 דקות. עכשיו 20 דקות זה בדיוק הזמן שאני אכין את הטורטיה, ואז אני ארצה לשבת לאכול, ואני אתבייש שאני צריכה לתלות כביסה.
ואני רוצה לסיים עם כל הדברים ופשוט להיכנס למיטה. אני החלטתי שתכף אני אסיים את הוולוג ואני פשוט הולכת להיכנס למיטה, להיות במחשב. היה לי בוקר כזה שהרגשתי שהוא קצת עמוס, כאילו לא באמת עמוס, כאילו אני בסגר ואני בבית, אבל בא לי לנוח, לא יודעת. מחר אני אמשיך לצלם לאינסטגרם סרטוני אופנה. בקיצור, אם אני כבר פה איתכן לעוד כמה רגעים, רציתי להראות לכן, רגע, משהו שאחת מהעוקבות שלי באינסטגרם שלך לי שהכינה לי. תקשיבו, אני כל פעם כאילו מופתעת מחדש מכמה כישרונית הקהילה שלנו, כל פעם בנות שולחות לי דברים מה זה יפים שהן עושות, ובעצם היא תפרה לי פה תיק, היא עושה תיקים בעבודת יד, תופרת אותם. אז הוא נראה ככה, בת קורדרוי מהמם. תראו פה את העלה הזה, כאילו הרוכסה, כתבה לי גם ברכה. תקשיבו, באמת מה זה יפה. אני אקפיץ את השם שלה באינסטגרם, בעיקרון זה השם של המותג שלה. אני אשאיר לכן פה למעלה גם את השם בדיוק, וזהו, וזה ממש יפה, ורציתי להראות לכן. והיא גם אמרה שמי שתגיע דרכי יש 10% הנחה, זה ממש יפה. עוד לא החלטתי מה אני הולכת לשים פה, אבל הוא די גדול. פתחתי כדי שתוכלו לראות, הוא די גדול, אז אני כזה עוד מתלבטת. יכול להיות שאני אשתמש בו או לאיפור, או לא יודעת עדיין, לא יודעת. תעזרו לי להחליט אם יש לכם רעיונות. כן, וזהו, רציתי לשתף אתכם, כי באמת מגיע לה וזה ממש ממש יפה, ויש לה דברים ממש יפים, אז אם אתן מחפשות, אפילו לתת מתנה אולי, או לקנות לעצמכן, תיכנסו לאינסטגרם, העיניים שלי אדומות, כן, מהאיפור שהורדתי. וזהו, הפעם אני באמת הולכת להכין לאכול. זהו, סוף סוף אוכל. הכנתי לי פיצה טורטיה, לצערי אין לי את התבלין של הפיצה שאני מתה עליו. ואני אשב עכשיו לאכול, אני חושבת שאני אסיים את הוולוג הזה פה, אני מקווה שנהניתם. הוולוגים עכשיו הם באמת יותר בית, חבילות שאני מקבלת, דברים כאלה, מאוד ביתי. תגידו לי אם זה סבבה מבחינתכן, אם אתן נהנות. וזהו, אני יושבת לאכול ולנוח, אנחנו נפגש בוולוג הבא, אני אוהבת אתכן ושולחת לכן מלא נשיקות, ביי ביי.